שלום לכולם, אני עמנואל בן ברוך, עובד באליבאבא, מפתח אלגוריתמים. בהרצאה היום אני אדבר על עבודה שעשינו על מולטי-לבל קלסיפיקיישן, בפרט אני אציג דגשים מהמאמר שפרסמנו לפני כחודש, שנקרא Symmetric Loss for Multi-Level Classification. עבודה נעשתה במשותף עם טל רידניק ועוד מספר חברים במעבדה, נדב, אסף, איתמר מתן וליהי. במהלך ההרצאה אני אתן זמן לשאלות פה ושמה, אז באמת אתם תהיו מוזמנים לשאול בנקודות האלו. אז נתחיל ברשותכם עם הגדרת הבעיה של מולטי-לבל קלסיפיקיישן. אז הגדרת הבעיה של מולטי-לבל קלסיפיקיישן היא פשוטה, בהינתן תמונה אנחנו מעוניינים לזהות בתוכה את כל האובייקטים והאלמנטים הוויזואליים המעניינים שנמצאים בתוכה. אז לדוגמה, יש לנו תמונה עם בן אדם וסוס, יש לנו כלי רכב ברקע ושמיים וגלגל וכן הלאה, אנחנו מעוניינים לזהות את כל האלמנטים האלו בתמונה. שימו לב שכאן אנחנו לא מעוניינים בלוקליזציה של האובייקטים, כמו ב-Object Detection, אלא די לנו לומר האם אובייקט מסוים קיים בתמונה או לא. בשונה מסינגל לייבל קלסיפיקיישן, ששם אנחנו בעצם מוגבלים לחיזוי של לייבל אחד בלבד, במלטי לייבל קלסיפיקיישן אנחנו רשאים ומעוניינים לחזות יותר מלייבל אחד, לחזות מספר לייבלים, מה שבעצם הופך את הבעיה של מלטי לייבל קלסיפיקיישן למאוד פרקטית, בגלל שבעולם האמיתי תמונות בדרך כלל מכילות יותר מלייבל אחד. יחד עם זאת, הבעיה של מולטי-לבל קלסיפיקיישן נחקרה קצת פחות, ואני אומר את זה בלשון המעטה, בהשוואה לבעיות של סינגל-לבל קלסיפיקיישן. בספרות האקדמית עם השנים נעשתה הרבה עבודה כדי לשפר יותר ויותר את הביצועים של דאטה-סטים עבור סינגל-לבל קלסיפיקיישן, בעוד שכאמור נעשתה עבודה פחות אינטנסיבית במקרה של מולטי-לבל קלסיפיקיישן. והסיבה המרכזית לכך כנראה זה בגלל חוסר זמינות של דאטה סטים עבור מולטי לבל. הרבה יותר קשה ומאתגר לתייג דאטה סטים עבור מולטי לבל קלסיפיקיישן, מכיוון שזה אנחנו נדרשים בסופו של דבר לתייג הרבה מאוד לייבלים פר תמונה, מה שבעצם הופך את התהליך להיות מאוד מאתגר ומייגע. למרות כל מה שאמרתי, בתקופה האחרונה חלה התפתחות מרשימה בתחום של מולטי לבל קלסיפיקיישן. פורסמו מספר גישות מעניינות שציגו שיפור משמעותי בביצועים עבור דאטה סטים למלטי לבל קלסיפיקיישן. מה שמעניין לראות שכל הגישות האלו התבססו על פתרונות מאוד מסובכים, הם התבססו על ארכיטקטורות מאוד מורכבות, כמו לדוגמה Graph Neural Networks או RNNים ו-GCNים וכן הלאה. כמעט כולם השתמשו במידע נוסף חיצוני, כמו לדוגמה Word Embeddings ומודלים של NLP ומטריצות co-occurrences למיניהם. כשבעצם כל הגישות, המטרה של כל הגישות האלו היו בעצם להתמודד עם הבעיה במולטי-לבל קלסיפיקיישן, שבה אנחנו נדרשים לתת חיזוי למספר גדול של לייבלים בסופו של דבר. למספר גדול של לייבלים, ובעצם הרעיון של כל הגישות האלו זה לנסות להכניס איזושהי רגולריזציה, או לדוגמה להשתמש בקורלציה בין הלייבלים כדי לתת חיזוי עם יותר היגיון בין הלייבלים. אז באמת יש פה הרבה דברים מעניינים בגישות האלו, אבל גם דברים מאוד לא פשוטים למימוש. ובעצם אנחנו מעוניינים לקחת כמה צעדים אחורה ולשאול האם הכרחי להשתמש בפתרונות כל כך מסובכים כדי לקבל ביצועים גבוהים בבעיות של מולטי לבל קלסיפיקיישן. ובאמת הפתרון שלנו הוא מבוסס על פתרון פשוט, במובן שהוא כולל ארכיטקטורת רשת בסיסית שנגמרת בווקטור של פרדיקציות, ואנחנו נראה שבאמצעות תכנון נכון של פונקציות הלוס שמותאם למלטי לבל קלסיפיקיישן, אנחנו יכולים להגיע לביצועים גבוהים בבעיה הזאת, וגם אפילו גבוהים יותר בהשוואה לגישות אחרות state of the art קודמים בתחום של מלטי לבל קלסיפיקיישן. אז כמו שציינתי, אנחנו מעוניינים לאמן רשת נוירונים עמוקה, כמובן, בעצם הבקבון של המודל יכול להתבסס על כל ארכיטקטורת רשת כלשהי, לדוגמה רזנט או כל ארכיטקטורה שמעוניינים להשתמש בה. האינפוט לרשת היא התמונה כמובן, והאוטפוט של הרשת הוא וקטור של פרדיקציות, כך שכל אלמנט בווקטור הזה מתייחס ללייבל מסוים. בדרך כלל, כך שלדוגמה, אם יש לנו בן אדם בתמונה, אז אנחנו מצפים שנוירון המוצא שאחראי על הקלאס בן אדם יהיה בעל ערך גבוה. בדרך כלל במלטי לבל קלסיפיקיישן אנחנו מפעילים פונקציית אקטיבציה מסוג סיגמואיד על כל אחד מהמוצאים עבור כל אחד מהלייבלים באופן בלתי תלוי ללייבלים האחרים, כך שבעצם כל נוירון מוצא הוא למעשה שיערוך של ההסתברות האם אותו לייבל מופיע בתמונה או לא.
פונקציית לוס שמקובלת באימון של מלטי לבל קלסיפיקיישן זה הקרוס אנטרופי, או בפועל אנחנו מפעילים ביינרי קרוס אנטרופי על כל אחד מהמוצאים עבור כל אחד מהלייבלים, ובעצם אנחנו סוכמים את כל הביינרי קרוס אנטרופי זה כדי לקבל את הלוס שאותו אנחנו מאפטמים בפועל תוך כדי תהליך האימון. פונקציית הקרוס אנטרופי, כמו שאתם יכולים לראות כאן, בעצם ניתנת לרישום כשילוב, כקומבינציה של שני חלקי לוס, חלק לוס פוזיטיבי שאנחנו נכנה אותו L פלוס, וחלק לוס נגטיבי שנכנה אותו L מינוס. אנחנו מפעילים את החלק השלילי של הלוס, במידה והדוגמה שלנו היא דוגמה שלילית, כלומר התמונה שלנו לא מכילה את הלייבל, ואנחנו נפעיל את הלוס החיובי, במידה והדוגמה כן מכילה את הלייבל, כלומר זו דוגמה חיובית, אנחנו בתמונה הזאת קיים הלייבל ולכן אנחנו נפעיל עליה את חלק הלוס החיובי. שאלות עד כאן? דברים ברורים. אוקיי. אחת הבעיות המרכזיות, האתגרים, אחד מהאתגרים הגדולים במלטי לבל קלסיפיקיישן זה חוסר האיזון הגבוה שקיים בין כמות הדוגמאות החיוביים לכמות הדוגמאות השליליות. בדרך כלל בדאטה סטים טיפוסים למלטי לייבל, רוב הדוגמאות עבור לייבל מסוים הן דוגמאות שליליות, כלומר תמונות שלא מכילות את הלייבל הספציפי הזה. לדוגמה, בדאטה סט של קוקו, שמכיל 80 לייבלים, לייבל מסוים קיים בממוצע רק ב-3% רק ב-3% מהדוגמאות בדאטה. אז אם אנחנו ניקח לדוגמה את הקלאס בייסיקל, את הקלאס אופניים, אז בעצם אותו ניורון מוצא שאחראי על הקלאס אופניים יראה רוב תהליך האימון, ברוב האיטרציות באימון, הוא יראה דוגמאות שלא מכילות את הקלאס אופניים, הוא יראה דוגמאות שליליות. רק ב-3% מהמקרים הוא יראה דוגמאות עם אופניים בתוכם. ובעצם אם אנחנו רוצים שאותו ניורון מוצא ילמד את הקלאס אופניים כמו שצריך, אנחנו חייבים בצורה כזאת או אחרת להתמודד עם הבעיה הזאת של האימבלנסים שקיימת בין כמות הדוגמאות החיוביות לכמות הדוגמאות השליליות. אחרי שאמרתי את זה, אנחנו יכולים גם להבין למה פונקציית הקרוס אנטרופי שתיארתי לפני זה היא לא מספיק מתאימה לבעיה של מלטי לבל קלסיפיקיישן, כיוון שבקרוס אנטרופי אנחנו מתייחסים בצורה זהה לחלק החיובי ולחלק השלילי של הלוס, אנחנו נותנים אותו משקל גם לחלק הפוזיטיבי וגם לחלק הנגטיבי של הלוס. כמובן שאחד הדברים הפשוטים שאפשר לעשות זה להכפיל את הלוס עבור הדוגמאות החיוביות באיזשהו קבוע גבוה יותר עבור הדוגמאות החיוביות, ובצורה כזאת אנחנו נותנים משקל יותר גבוה לדוגמאות החיוביות. אבל מהניסיון שלנו ומניסיון של מאמרים אחרים, הגישה הזאת היא מוגבלת. כלומר, אפשר להגיע לאיזשהו שיפור מסוים באמצעות הטכניקה הפשוטה הזאת, אבל עדיין השיפור שאנחנו נקבל הוא שיפור מוגבל. שאלות עד כאן? יש לי שאלה. כן. זה נכון מה שאמרת עכשיו גם על בעיה שהיא בינארית? כן, אני מדבר עכשיו על בעיה, כלומר, במלטי לבל קלסיפיקיישן, כמו שהזכרנו לפני, זה כל לייבל הוא למעשה בעיה בפני עצמה. כל לייבל הוא מציג בעיה בינארית. תחשוב שעכשיו תוך כדי תהליך האימון, אותו ניורון מוצא שאחראי על איזשהו לייבל מסוים, על הלייבל אופניים, יראה רוב הזמן דוגמאות שליליות, הוא יהיה אקטיבי רק בחלק מאוד מאוד קטן מהזמן. זה מה שגורם לנו לבעיה של האימבלנס, של חוסר האיזון בין כמות הדוגמאות החיוביות לדוגמאות השליליות. קרוס אנטרופי, הלוס הזה לא מתאים באופן שלי לאימבלנס, מה שאתה אומר. פחות נכון. מתאים. נכון. אוקיי. סבבה. אז באמת גישה אחרת שיכולה להתאים יותר כדי להתמודד עם הבעיה של חוסר האיזון בדאטה עבור בעיות של מלטי לבל קלסיפיקיישן זה הפוקלוס. הפוקלוס הוצג לראשונה ב-2017 עבור Dense Object Detection, היום זו פונקציה מאוד פופולרית ב-Object Detection, בעצם גם Object Detection זו בעיה שמאופיינת עם חוסר איזון מאוד מאוד גדול בין כמות הדוגמאות החיוביות לכמות הדוגמאות השליליות, כשב-Object Detection רוב הדוגמאות השליליות הן כתוצאה מהרבה אזורים של רקע בתמונות, כן? הרבה מאוד דוגמאות שליליות הן כתוצאה מאזורי background בתמונות, מה שבעצם הופך את רבות מהדוגמאות האלה לדוגמאות טריוויאליות, או דוגמאות שהן קלות לרשת. כן, בעצם באמצעות הפוקלוס אנחנו מעוניינים לתת יותר פוקוס לדוגמאות הקשות שיש לנו בדאטה, שהן דוגמאות בדרך כלל שהרבה יותר רלוונטיות, הרבה יותר חשובות לתהליך האימון.
אז איך הפוקלוס עובד בפועל? אז ממש בכמה מילים. בפוקלוס אנחנו ממשקלים את הלוג פרובביליטיז של הקרוס אנטרופי עם משקלים שתלויים בפרדיקציות של הרשת, בפי. הם תלויים בפרדיקציות של הרשת. עכשיו, עבור מקרים שבהם הפרדיקציות הן טובות, כלומר, במקרים שבהם הפרדיקציות קרובות לערך הגראונד טרוס, למה שאנחנו מצפים, במקרים כאלה אנחנו מעוניינים להנחית את התרומה של אותן דוגמה, של אותן דוגמאות. מכיוון שהדוגמאות האלה נחשבות דוגמאות קלות, הרשת כבר יודעת לפתור אותן ברמה טובה, אז בואו ניתן להם משקל פחות. מצד שני, עבור פרדיקציות שחושבו בצורה, עבור פרדיקציות רעות, כלומר פרדיקציות שרחוקות מערך הגראונד טרוס, דווקא במקרים האלה אנחנו נרצה להעלות את התרומה, את המשקל של אותן דוגמאות. מכיוון שהדוגמאות האלה הן דוגמאות קשות לרשת, ואנחנו נרצה שהרשת תלמד להתמודד איתן טוב יותר. אז בחזרה ללוס, אז המשקלים שלנו הם דואחים אקספוננציאלית לפי פרמטר גמא. גמא הוא פרמטר חשוב בפוקלוס, הוא בעצם היפר פרמטר חיובי שנקרא פרמטר הפוקוסינג שלנו. ככל שגמא יהיה גדול יותר, ככל שגמא יהיה יותר גדול, ככה אנחנו בעצם מנחיתים יותר את ההשפעה של הדוגמאות הקלות, בעוד שאנחנו נותנים משמעות, נותנים תרומה והשפעה גדולה יותר לדוגמאות הקשות. בסדר? אז אם ניקח לדוגמה, אם ניקח איזו תמונה שלילית מאוד קלה, של הרשת קל מאוד להתמודד איתה, אז אנחנו מצפים שהפרדיקציה שלה במוצע הרשת, P יהיה מאוד מאוד נמוך, ה-P יהיה מאוד קרוב ל-0, ולכן P בחזקת גמא יהיה ערך מאוד מאוד נמוך, ולכן המשקל, התרומה של אותה דוגמה ללוס, היא תהיה מאוד מאוד קטנה. וזה בעצם מה שאנחנו מעוניינים להשיג באמצעות הפוקלוס, לתת יותר משקל לדוגמאות החיוביות, ו... סליחה, לתת יותר משקל לדוגמאות הקשות ולהוריד משמעותית את המשקל של הדוגמאות הקלות. אוקיי, אז הסברנו למה פוקלוס יכול לעזור עבור לבעיות של אובג'קט דטקשן. כמו שאמרנו, באובג'קט דטקשן יש לנו, רוב הדוגמאות הן דוגמאות שליליות ורבות מהדוגמאות הן דוגמאות קלות, מכיוון שהן באות מהבקגראונד וכן הלאה. השאלה האם פוקלוס יכול לעזור לנו בבעיות של מלטי-לבל קלסיפיקיישן. הרי במלטי-לבל אין לנו בקגראונד או דבר מהסוג הזה. אז התשובה היא שכן, פוקלוס יכול לעזור לנו גם בבעיות של מלטי-לבל קלסיפיקיישן, והסיבה לכך היא שבמלטי-לבל קלסיפיקיישן, כמו שאמרתי, גם שם אנחנו סובלים מאוד מבעיית חוסר האיזון שבין הדוגמאות החיוביות לדוגמאות השליליות. רוב הדוגמאות הן דוגמאות שליליות כאמור, ורבות מהן הן דוגמאות קלות. רבות מהדוגמאות הן נמצאות, ממוקמות, במרחק גדול מהקלאס הפוזיטיבי במרחב הפיצ'רים שלנו, יהיה חכם אם אנחנו נוכל לתת יותר פוקוס לדוגמאות השליליות שהן קרובות יותר לקלאס הפוזיטיבי שלנו. כן, לדוגמה, אם אנחנו ניקח את הקלאס בייסיקל עוד פעם, כן? אז אנחנו בעצם נרצה לתת יותר פוקוס לדוגמאות שליליות שלא מכילות, כלומר, תמונות שלא מכילות אופניים בתוכם, שלא מכילות בייסיקל, אבל הן כן מכילות אובייקטים אחרים שאנחנו יכולים להתבלבל בין. כלומר, דוגמה, אופנוע, כן? והדוגמאות האלה הן הרבה הרבה יותר חשובות לתהליך האימון. אנחנו נרצה שהרשת תיאבק כדי להבין את ההבדלים שבין בייסיקל לבין מוטורבייק, הרבה יותר חשוב לנו, כיוון שהן תמונות מאותו קונטקסט, מאותו סגנון, אנחנו יכולים להתבלבל ביניהם יותר, ולכן חשוב שבתהליך הלמידה, הדוגמאות האלה יהיו יותר מעורבות מאשר דוגמאות מקונטקסט אחר, מאיזשהו דוב פנדה ביערות אוסטרליה, או חשוב מאוד מאוד להתמקד בדוגמאות שבאמת יעזרו לנו לפתור את הבעיה. באמת הפוקלוס יכול לעזור לנו מהבחינה הזאת, הוא יאפשר לנו לתת יותר משקל לדוגמאות השליליות שקרובות לקלאס שלנו, וינחית את ההשפעה של דוגמאות קלות יותר שנמצאות במקום מרוחק יותר במרחב הפיצ'רים שלנו. בסדר, שאלות עד לכאן? כן, שאלה קטנה, ממה שאני רואה כרגע, הגמא בעצם רק מקטין את הלוס, נכון? כאילו, הוא מקטין יותר את הדוגמאות הקלות, והוא נכון. מקטין אבל גם את הדוגמאות הקשות. זאת אומרת, בשביל לאזן את זה צריך, לא יודע מה, להגדיל את ה-learning rate או משהו אחר בשביל לאזן? אז אתה שואל שאלה טובה, אנחנו תכף, זה בדיוק השקף הבא. אז אנחנו תכף נראה מה קורה מהבחינה הזאת. בגדול, אני רק יאיר שבעצם, בזה שאנחנו קובעים את הגמא להיות איזשהו ערך גבוה, ואנחנו מנחיתים בצורה כזאת את הדוגמאות, את ההשפעה של הדוגמאות הקלות, אנחנו בעצם בצורה משתמעת, אנחנו עוזרים
להתמודד עם הבעיה של האימבלנסים, של חוסר האיזון הזה. כיוון שרוב הדוגמאות הן דוגמאות קלות, ולכן אנחנו מנחיתים את ההשפעה שלהם. כן? כלומר, רוב הדוגמאות הקלות הן גם דוגמאות שליליות, אנחנו מנחיתים בצורה כזאת את ההשפעה שלהם. אבל ביחס, בהקשר למה שאמרת, אנחנו תכף באמת נראה איך אנחנו יכולים להתמודד עם, עם מה שהזכרת. אז באמת הפוקלוס הוא נחמד, ראינו גם, הסברנו איך הוא עשוי לעזור לנו גם בבעיות של מלטי-לבל קלסיפיקיישן. הבעיה עם הפוקלוס, זה באמת כמו שציינת, זה שהוא עשוי להיות לא אופטימלי בבעיות של מלטי-לבל קלסיפיקיישן, מהסיבה שקיים טרייד-אוף בבואנו לקבוע את הערך של הפרמטר גמא. מצד אחד, היינו רוצים לקבוע את גמא להיות ערך גבוה, בשביל שאנחנו נוכל באמצעות הגמא הגבוה להנחית בצורה משמעותית את הדוגמאות הקלות הרבות שהן בדרך כלל מגיעות מהנגטיב, הן בדרך כלל דוגמאות שליליות. מצד שני, אם אנחנו נקבע את הפרמטר גמא להיות גבוה מדי, אז אנחנו עשויים להנחית או להעלים את הגרדיאנטים של הדוגמאות החיוביות, שהן הרבה יותר נדירות והרבה יותר יקרות לנו בתהליך האימון. אנחנו נרצה לשמר את עוצמת הגרדיאנטים של הדוגמאות החיוביות ברמה גבוהה, בעוצמה גבוהה בתהליך האימון. בסדר, אז כדי להתמודד עם המגבלה הזאת של הפוקלוס, אנחנו בעצם מציעים שתי גישות שמעודדות אסימטריה בפונקציית הלוס שלנו. הגישה הראשונה נקראת אסימטריק פוקוסים. בגישה הזאת אנחנו בעצם משתמשים בשני פרמטרי פוקוסים שונים. אחד עבור החלק החיובי של הלוס ואחד עבור החלק השלילי של הלוס. כן, בפועל המשקלים בחלק החיובי של הלוס ידעכו אקספוננציאלית לפי פרמטר גמא פלוס, כלומר זה פרמטר הפוקוסים החיובי, ובחלק הנגטיבי של הלוס אנחנו נרצה שהפרדיקציות, המשקלים, ידעכו אקספוננציאלית לפי פרמטר אחר, גמא מינוס, הוא יהיה פרמטר הפוקוסים הנגטיבי, השלילי שלנו. בצורה כזאת אנחנו יכולים לכוון כל אחד מהפרמטרים האלה לפי התרומה שאנחנו מבקשים עבור כל אחד מהחלקים. לדוגמה, אנחנו נוכל לקבוע את הפרמטר הפוקוסים השלילי להיות ערך גבוה, לדוגמה 4, ככה אנחנו נוכל באמת להנחית בצורה משמעותית, כפי שאנחנו מעוניינים, את התרומה של הדוגמאות השליליות הרבות, ומצד שני, אנחנו נוכל לקבוע את הפרמטר גמא פלוס, לדוגמה שהוא ערך נמוך כמו 1 או 0 אפילו. כן, בצורה כזאת אנחנו משמרים את עוצמת הגרדיאנטים של הדוגמאות החיוביות ברמה גבוהה בחיים לאורך תהליך האימון. בסדר? באמצעות הסימטריק פוקוסים אנחנו למעשה, אנחנו שוברים את הצימוד הזה בדיקיירט, בקצב הדעיכה של המשקלים. אנחנו ניתן קצב דעיכה שונה עבור הדוגמאות השליליות וקצב דעיכה שונה עבור הדוגמאות החיוביות. הגישה השנייה שאנחנו מציעים נקראת Asymmetric Probability Shifting. בגישה הזאת אנחנו בעצם מעוניינים להזיז את הלוס עבור הדוגמאות השליליות. אנחנו עושים את זה באמצעות שאנחנו לוקחים עכשיו את הדוגמאות השליליות, אנחנו לוקחים את הפרדיקציות במוצע הרשת עבור הדוגמאות השליליות, ואנחנו מחסרים מהם בצורה ישירה, מחסרים איזשהו ערך קבוע שנקרא פרמטר המרג'ין או M. אנחנו מפעילים על הערך הזה את פונקציית המקסימום כדי לוודא שהערך שאנחנו מקבלים הוא ערך לא שלילי, ואתם יכולים לראות כאן בגרף הימני דוגמה לפרוביליטי שיט. אנחנו לוקחים את הלוס המקורי שמסומן, כן, הפוקלוס המקורי שמסומן כאן בעקומה בצבע כתום, ואנחנו מזיזים את הלוס שלה לעבר העקומה הירוקה. בצורה כזאת אנחנו בעצם מנחיתים בצורה ישירה את התרומה של הדוגמאות השליליות. כן, אנחנו יכולים להסתכל על זה כזה שאנחנו מעכבים את תהליך הלימוד של הדוגמאות הקלות. אנחנו ממשיכים, אנחנו מאמנים את הדוגמאות החיוביות כרגיל, אבל במקרה של הדוגמאות במקרה של הדוגמאות השליליות, אנחנו מחזירים את הלוס שלהם אחורה, אנחנו מעכבים את ההתפתחות שלהם, כן? אם ניקח לדוגמה, דוגמה שלילית, כן, שהערך הפרוביליטי שלה במוצע הרשת הוא 0.2, אז הערך הלוס שהיא הייתה מקבלת בפונקציית הלוס המקורית, היינו מקבלים איזשהו ערך חיובי, 10 בחזקת מינוס 2 לצורך העניין, ובמקרה של הגרסה המוזזת של הלוס, אנחנו מקבלים לוס שהוא 0, כלומר, התרומה של אותה דוגמה ללוס היא 0. בצורה כזאת, באמצעות probability shift, אנחנו בעצם מסוגלים, מאפשרים להתעלם לחלוטין מדוגמאות שהן מאוד קלות, וזו תכונה נחמדה של פונקציית הלוס שאנחנו מציעים. אז אם נסכם, אז הסימטריק לוס, הלוס שאנחנו מדברים עליו, או בקיצור ה-ASL, הוא למעשה שילוב של שתי הגישות שאני הרגע תיארתי. אנחנו משתמשים בשני פרמטרי פוקוסים שונים, גמא פלוס וגמא מינוס, אחד
יהיה גבוה יותר במקרה של הדוגמאות השליליות, אחד יהיה נמוך יותר במקרה של הדוגמאות החיוביות. בנוסף, אנחנו מזיזים את הלוס במקרה של הדוגמאות השליליות, וזה בעצם, זה נותן לנו מענה לדברים שהזכרנו קודם. שאלות עד לכאן? כן. היי. איך זה בהשוואה למשהו פשוט יותר אולי של לנרמל לפי מספר הדוגמאות החיוביות והשליליות? כן. אז הזכרתי את זה בהתחלה, עשינו הרבה בדיקות וניסויים עם הגישות היותר בסיסיות, לקחת יותר, לתת יותר משקל לדוגמאות החיוביות לעומת הדוגמאות השליליות, פשוט באמצעות הכפלה של הלוס עבור הדוגמאות החיוביות, וראינו שהגישה הזאת היא מאוד מוגבלת, הביצועים שאפשר לקבל הם מאוד מוגבלים. בנוסף, גם כמו שתיארת, אז באמת אפשר לכוון, וגם עם זה אנחנו שיחקנו הרבה, לכוון את המשקל שכל קלאס יקבל לפי כמות הדוגמאות שיש עבורו בדאטה. ושוב, הכל בסופו של דבר מסתכל לבעיה של נגטיב פוזיטיב אימבלנס, כן? פחות חשוב לנו לאזן את המשקלים בין הקלאסים לפי כמות הדוגמאות שיש ביניהם, אלא יותר חשוב לנו הבעיה שיש לנו הרבה הרבה יותר דוגמאות שליליות, בממוצע יש לנו 97% יותר, יש לנו 97% דוגמאות שליליות ו3% דוגמאות חיוביות. אז התכוונתי, עם זה אנחנו מנסים להתמודד. התכוונתי בתוך הלוגלוס הבינארי, נראה לי גם התכתבנו על מאמר כזה, שאתה יכול לעשות את זה אסימטרי בתוך הלוגלוס הבינארי, ושם לנרמל את החיוביות והשליליות בצורה שונה לפי הכמות שלהם. ואני אני מבין שזה היה פחות טוב, אבל אני אשמח אם יש לך איזו אינטואיציה למה. אוקיי, כשאתה מדבר על לנרמל, אתה מתכוון להכפיל באיזשהו קבוע, נכון? כן, רק, נגיד רק את הצד של השלילים, להקטין אותו לפי היחס בין החיובים השליליים. אוקיי. אז הסיבה שזה עובד פחות טוב, בגלל שבשונה מהפוקלוס או מה-ASL, כשאנחנו מכפילים באיזשהו ערך קבוע שנקבע, לא משנה איך, בצורה יוריסטית, אני רוצה לתת יותר, אני רוצה לתת משקל פי 7 יותר לדוגמאות החיוביות ביחס לדוגמאות השליליות, הבעיה עם זה זה שהמשקל הוא קבוע, הוא פיקס לאורך תהליך האימון, הוא לא משתנה דינמי בעקבות הסטטוס של הרשת. זאת אומרת, חשוב מאוד לשנות את המשקל הזה לפי מה שהרשת מסוגלת לעשות. כלומר, במידה והרשת יודעת לסווג טוב את הדוגמה, אז אנחנו נרצה לתת משקל פחות יותר, במידה והדוגמה היא קשה לנו, אנחנו רוצים לתת לזה יותר משקל. זאת אומרת, חשוב מאוד לקבוע את המשקל, זאת אומרת, אחד מהמסקנות שאנחנו הגענו אליהם אחרי המחקר שעשינו, זה חשוב מאוד לקבוע את המשקל הזה שיהיה דינמי לאורך תהליך האימון, לפי הסטטוס של הרשת, לפי היכולת של הרשת עבור הדוגמאות השונות. מקבל? כן, תודה. אבל אני... אז זה השוואה בין... סליחה? זה לא ש-PM וגמה הם דינמיים, זה בגלל שהצורה הפונקציונלית שאתה משתמש כתלות ב-P, אז זה מה שמכניס את זה. בדיוק, נכון, נכון. עוד שאלה. זה שאתה מחסר M מ-P, אנחנו מקבלים בסוף שסכום ההסתברויות קטן מ-1. זה פוגע בנו בהחשבה? סכום ההסתברויות קטן מאחד. צריך לחשוב על זה. זה לא פוגע בנו. אני צריך לחשוב על זה. אם אתה משתמש בסוף מקס, לדוגמה, בסוף אתה צריך לחלק ב-A בחזקת סכום ההסתברויות. לא, אז אוקיי, אז תראה, אז קודם כל, אני צריך לחשוב למה זה יכול לפגוע, אני כרגע לא חושב על סיבה למה זה כן יפגע. אפשר לנסות לענות, אימנואל? כן, בטח, תן. כאילו, זה לא קשור, זה רק עבור פונקציית הלוס, כן? זה לא קשור אחר כך, נגיד, לאינפרנס או לזה, אחר כך באינפרנס משתמשים בפי המקורי וזה, כי עדיין תמיד הרשת הוציא משהו בין 0 ל-1, זאת אומרת, זה איזשהו טריק רק עבור מה שקורה בתוך פונקציית הלוס כדי להניע גרדיאנטים. זה לא משהו שאחר כך ישפיע על המוצא של הרשת, ששם הוא כן המוצא של הרשת תמיד יהיה
בין 0 ל-1, זה משהו פנימי של פונקציית הלוס עם השפעה רק לאזור הזה. סבבה, תודה. שאלות נוספות? צריך אבל לשים לב בהקשר הזה שאם הם הוא מאוד גדול, תנות אם אני טועה, אז בעצם אנחנו לא נקבל פה לוס בכלל, כי כל ההסתברויות יהיו בעצם 0. שאני טועה. נכון. צריכים לקבוע את הפרמטר M בצורה הגיונית. זאת אומרת, חשוב, אנחנו באמצעות הפרמטר, באמצעות הפרוביליטי שיפט, אנחנו מזיזים, אנחנו מפחיתים מהעוצמה של הדוגמאות השליליות, אבל כמובן שאנחנו לא רוצים להעלים אותם לגמרי, הם כמובן חשובים לנו, תהליך האימון. אוקיי, סבבה. אז סיכמנו את ה-ASL, במאמר אנחנו גם הצגנו אנליזה מפורטת של הגרדיאנטים של ה-ASL, בכלל באופן כללי, כדאי מאוד הרבה פעמים להסתכל על הגרדיאנט של הלוס שאיתו אנחנו עובדים, פשוט מכיוון שבתהליך האופטימיזציה מה שבפועל מעדכן את הפרמטרים זה הגרדיאנטים והעוצמה שלהם, אז חשוב מאוד להסתכל על הגרדיאנטים, זה נותן לנו תמונה משלימה ועוזר לנו להבין יותר את המאפיינים של פונקציות הלוס שאיתה אנחנו עובדים. אוקיי, אז באמת אתם יכולים לראות בגרף שלפניכם עקומות גרדיאנטים עבור מספר לוסים שונים, עקומת הגרדיאנט של ה-ASL מוצגת כאן בצבע ירוק, הגרדיאנט מחושב לפי הלוג'יטס ברשת, כלומר לפי האינפוט לשכבת האקטיבציה, ובגרף אנחנו מציגים את הגרדיאנט של הלוס כתלות בפרוביליטי עבור הדוגמאות השליליות, אוקיי, כך שפרוביליטי נמוך מתייחס בדרך כלל לדוגמאות קלות, ופרוביליטי גבוה מתייחס בדרך כלל דוגמאות קשות יותר. אז הדבר ראשון שאנחנו יכולים לראות בגרף של ה-ASL זה שדבר ראשון יש לו דעיכה אקספוננציאלית, לא לינארית, כך שאנחנו נותנים, עוצמת הגרדיאנט היא הרבה הרבה יותר גדולה עבור דוגמאות קשות, עבור דוגמאות שנמצאות בתחום הפרוביליטי הגבוה, ואנחנו נותנים גרדיאנט הרבה יותר נמוך במקרה של פרוביליטי נמוך, במקרה של דוגמאות קלות. כמובן שאנחנו מעוניינים בתכונה הזאת, עד כדי מצב שבו אנחנו לחלוטין מתעלמים מדוגמאות שהן מאוד קלות, כן? דוגמאות שהן בפרט, הפרוביליטי שלהן הוא בין ערך של 0 לפרמטר המרג'ין שלנו, במקרה של הדוגמה שלפניכם פרמטר המרג'ין הוא 0.1, אז דוגמאות שהפרוביליטי שלהן נופל בתחום הזה, הם לחלוטין, אנחנו לחלוטין מתעלמים מהם, מכיוון שהגרדיאנט שלהם הוא 0, ולכן הם לא יתרמו בכלל לתהליך האופטימיזציה. תכונה מעניינת נוספת שיש ב-ASL זה שהחל מנקודה מסוימת בעקומה, בחלק הימני של העקומה, אנחנו, השיפוע מתהפך, השיפוע הופך להיות שלילי. בעצם מה הנקודה הזאת, אנחנו מדברים על דוגמאות קשות מאוד, כן? במקרים האלה, עבור דוגמה מסוימת, הגראונד טרוס אומר שמדובר בדוגמה נגטיבית, דוגמה שלילית, אבל הרשת מאוד בטוחה שמדובר בכלל בדוגמה חיובית. במקרים כאלה אנחנו נרצה להנחית את ההשפעה של הדוגמאות, אנחנו מעוניינים להיות זהירים, אנחנו מעוניינים לקחת בחשבון מה שהרשת אומרת, מכיוון שיכול להיות שיש טעות בגראונד טרוס. עכשיו יכול להיות שטעויות בגראונד טרוס זה לא דבר כל כך נפוץ בדאטה סטים לסינגל לייבל או למשימות אחרות, זה תמיד קיים, כן? אבל פחות נפוץ, ובמקרים של מלטי לייבל קלסיפיקיישן הבעיה הזאת היא מאוד מאוד נפוצה, היא מאוד מוכרת, כמו שהזכרתי בתחילת ההרצאה, קשה מאוד לתייג דאטה סט של מולטי לייבל באיכות גבוהה, פשוט מכיוון שאנחנו נדרשים לתייג הרבה לייבלים בתוך התמונה, ולכן אנחנו, יש סיכוי סביר שאנחנו מפססים חלק מהלייבלים. רק כדי לקבל תחושה, אתם יכולים לראות פה דוגמה של כמה תמונות עבור קלאס בקבוק, בטל, מדאטסט של קוקות. אתם יכולים לראות פה כמה תמונות שבהן בגראונד טרוס, הלייבל הזה נעדר לחלוטין, אבל הרשת שלנו כן חשבה, כן ידעה שמדובר שיש פה בקבוק גם התמונה. כן? וזה עבור דאטסט שנחשב דאטסט נקי במלטי לייבל קלסיפיקיישן. בכלל יש דאטסטים נוספים, אנחנו נדבר עליהם בהמשך, כמו Open Images, שהם דאטסטים שבמהותם הם מאוד מאוד חלקיים, אנחנו לא יודעים להגיד על רוב הלייבלים, האם הם נמצאים או לא, אלא רק על כמות לייבלים מאוד מאוד קטנה. אז זאת בעיה אינרנטית, שתלווה כל מי שמתעסק בבעיות של מלטי לייבל קלסיפיקיישן, ואנחנו שמחים שה-ASL גם נותן איזשהו מענה גם לנקודה הזאת, של מיס לייבלים. אוקיי, כדי שאלות על מה שדיברנו עכשיו? אם הוא משבית כאלה שיש להם פרוביליטי שהוא הפוך באופן קיצוני,
אז אתה היית רוצה אולי שהוא יפעל רק בשלבים קצת יותר מאוחרים בזמן האימון, כשאתה קצת יותר בטוח בטרנינג שלך. כן, אז... שאלה טובה. בגדול אתה צודק, בגדול אתה צודק, אבל מבחינה, כשאנחנו בדקנו את הדברים, אז אנחנו יכולים לראות שיש תועלת גם בצורה כזאת. יכול להיות שאפשר לעשות את זה בצורה אדפטיבית כמו שאתה מציע, אנחנו לא עשינו את זה בצורה אדפטיבית, ובאמת יכול להיות לזה גם תוספת נחמדה ללוס. אוקיי. אני אולי רק קטנה, זה ש... באופן הגיוני, בהתחלה של האימון, התוצאות הן יותר אקראיות, אז הסיכוי שתצא בדיוק על האזור של בין 0.9 ל-1, זאת אומרת, התחושת, עוד פעם, זה ניחוש, אפשר לבדוק את זה, הוא די נמוך, אז בהתחלה אתה, הרשת די מנחשת, אז אולי באמת זאת הסיבה שלא ראיתם צורך לזה. נכון. אז אני לא אומר שהצורך הזה, אני מסכים מה שאתה אומר, אבל יחד עם זה, אני לא אומר שהצורך הוא נעלם לגמרי. זאת אומרת, אני חושב שעדיין אנחנו יכולים לקבל תועלת, בוא נגיד, החל מ-10% מה-10% הראשונים של האיטרציות, אנחנו כן יכולים כנראה לקבל בוסט נוסף אם אנחנו נתייחס לנקודה בזמן האימון שבה אנחנו מפעילים את הטכניקה הזאת. אוקיי, אז אני אמשיך. בסדר, אז כדי לקבל קצת תחושה על איך שה-ASL עובד ואיך שהוא עשוי לשפר את תהליך הלמידה ולתמוך בטענה שלנו שה-ASL יכול לפצות טוב יותר על ה... דרך אגב, אתם רואים את החלק הימני של המצגת? כי אני לא יודע אם אני מסתיר אותה בזה שאני שם את ה... אתם רואים את כל השקף? כן, רואים. כן, כן. סבבה. אוקיי, אז כדי לתמוך בטענה גם שה-ASL מסוגל לפצות טוב יותר על כמות הדוגמאות השליליות הרבה, אז אנחנו בחרנו לעקוב אחרי ה-probabilities של הרשת, אחרי ההסתברויות שהרשת נותנת לנו עבור הדוגמאות החיוביות ועבור הדוגמאות השליליות בנפרד. כן, מה שעשינו זה שבכל איטרציה, בכל batch בתהליך האימון, אנחנו שלפנו מתוך ה-batch את הדוגמאות החיוביות בלבד, ואנחנו חישבנו את הערך הממוצע של ההסתברויות שלהן. אוקיי, זה בעצם הערך שקיבלנו, אנחנו מציינים אותו כ-PT+, בסדר? זה הערך הממוצע של ההסתברויות עבור הדוגמאות החיוביות בלבד. כלומר, זה איזשהו שיערוך לתוחלת של ההסתברות של הדוגמאות החיוביות. באופן דומה עשינו את זה גם לדוגמאות השליליות. שלפנו מתוך ה-batch את הדוגמאות השליליות בלבד, ואנחנו חישבנו את הערך הממוצע של ה-probabilities שלהם. קיבלנו את PT-. עכשיו אנחנו בעצם מבקשים לעקוב אחרי שני הערכים האלה לאורך הלוס, לאורך תהליך האימון. אנחנו מדווחים את שתי הערכים האלה עבור כל איטרציה ואיטרציה, ועשינו את זה עבור שלוש פונקציות לוס. הקרוס אנטרופי, פוקל לוס וה-ASL. אז במקרה של הקרוס אנטרופי, אתם יכולים לראות שיש פער משמעותי בין ההסתברות הממוצעת של הדוגמאות השליליות, שמצוינת כאן בגרף הכתום, לעומת ההסתברות הממוצעת של הדוגמאות החיוביות, שמתוארת כאן בגרף הכחול. ובעצם זה יכול לתת לנו סימן שהרשת למדה כמו שצריך את הדוגמאות השליליות, ובאמת מצליחה, יש לה קונפידנס מאוד מאוד גבוה בדוגמאות שליליות, אבל מצד שני, במקרה של הדוגמאות החיוביות, ככל הנראה לא למדה את הפיצ'רים שלהם בצורה אופטימלית. אז במקרה של פוקלוס, אנחנו יכולים לראות שהפער הצטמצם בצורה משמעותית, אבל עדיין לא מספיק. עדיין קיים פער גדול בין ההסתברות הממוצעת של הדוגמאות השליליות להסתברות הממוצעת של הדוגמאות החיוביות. רק כשאנחנו מפעילים את ה-ASL, אנחנו יכולים לראות שהפער הזה שבין ההסתברויות הממוצעות, הפער הזה נעלם לחלוטין. מה שבאמת יכול לרמז שבאמצעות ה-ASL, הרשת למדה את הדוגמאות החיוביות והדוגמאות השליליות בצורה מאוזנת יותר. אוקיי, שאלות? מה שאתה מציג פה זה תלוי למדה, לא? זאת אומרת, יכול להיות שעבור למדה אחר, הפוקלוס כן יתייצא, וה-ASL כן הולך להתבדר או משהו כזה? מה זה למדה? אתה מתכוון לגמה? סליחה, גמה, כן. אוקיי, אנחנו בחרנו, במקרה של פוקלוס אתה מדבר, אז אנחנו בחרנו את הגמה הכי אופטימלית שקיבלנו. גם במקרה של פוקלוס וגם ב-ASL, אנחנו כמובן בחרנו את הפרמטרים האופטימליים. אוקיי. ברור שזה באמת צורת העקומות, הפערים שאנחנו נקבל הם באמת תלויים בפרמטר גמא, הוא פרמטר מאוד מאוד חשוב, אנחנו באמת תכף נדבר על הנקודה הזאת גם.
רק שאלה שנייה, אתה מדבר על גמא, אבל היו בעצם שני גמא, נכון? גמא פלוס וגמא מינוס? נכון, אז במקרה של ה-ESL, אז יש שני גמאות, במקרה של הפוקלוס, הוא פשוט שאל לגבי הפוקלוס, גם במקרה של הפוקלוס והגמא הבודדת, וגם במקרה של ה-ESL, ושני הגמאות שלו, והפרמטר M שלו, אז כמובן שהכל יכול להשתנות, כן? כתלוי בפרמטרים האלה. אז עשיתם חיפוש בעצם על מרחב של שלושת הפרמטרים האלה? לא, אז אנחנו עשינו, אנחנו תכף נדבר על זה, אבל בגדול אנחנו לקחנו, עשינו חיפוש כלשהו, נכון? עשינו חיפוש כלשהו, לא מסיבי יותר מדי, אנחנו בחרנו פרמטרים הגיוניים סך הכל, ואנחנו חיפשנו במרחב מצומצם יחסית. קיבלנו פרמטרים שאנחנו מאמינים שהם די אופטימליים. ובהקשר לנקודה הזאת, באמת אנחנו בצורה טבעית נעבור לשקף הבא. אפשר שאלה עוד לפני רגע על השקף הזה? כן. ספציפית על הדוגמאות השליליות, רואים שה-ASL, סתם, אחרי 5,000 סייקלים, הביצועים שלו פחות טובים. זה אומר ש... הוא יטעה יותר, גם בדוגמאות שליליות. שים לב שאנחנו לא מציגים פה את הביצועים של הדוגמאות השליליות, או הביצועים של הדוגמאות החיוביות. אנחנו מראים פה, ב-ASL מה שחשוב לנו, לראות שהפער בין הקונפידנס שהרשת נותנת לדוגמאות השליליות, והקונפידנס שהרשת נותנת לדוגמאות החיוביות, הוא מאוזן. הטענה שלנו שזה מה שחשוב כדי למדוד את האיזון של הרשת. הרשת לדוגמה, הרשת מאוד מאוד בטוחה בעצמה כשמדובר בדוגמאות שליליות, אבל בהרבה פחות בטוחה בעצמה כשמדובר בדוגמאות חיוביות. אנחנו רוצים להגיע לאיזשהו איזון בין השניים. עוד פעם, אני מבין את המטרה, אתה רוצה לייצר איזון, אבל ספציפית, רק כדי להבין אם הבנתי נכון את הגרף הזה, אז עדיין בדוגמאות שליליות, אם עצרתי את האימון אחרי 5,000 איטרציות, אז קרוס אנטרופי ייתן לי תוצאות יותר טובות בניפוי הדוגמאות השליליות. כן, לפי מה שאתה אומר כן, אבל צריך רגע להזכיר מה זה חשוב. שנייה, אז רק, אז השאלה אם לא באמת הדרך הנכונה זה כמו, בהמשך למה שמישהו הציע פה לפני כן, זה באמת לדוגמה, לתת לרשת בהתחלה להיות בקרוס אנטרופי רגיל, לאלף איטרציות, ואז למקד את הרשת בלאמן את הדוגמאות החיוביות, כי את השליליות היא כבר למדה. לא, לא. הקורס, קודם כל, התקופה הראשונה של האימון היא מאוד מאוד חשובה. להתחיל עם קורס אנטרופי יגרום לרשת להיות מוטה בעקבות הדוגמאות השליליות, בגלל שהן רבות, ואנחנו נפסיד מזה. עכשיו, מה שאתה מתאר, אולי שייך יותר לחלק של האינפרנס. כלומר, בחלק של הטסט אני יכול לשחק עם אספים כדי להיות רגיש יותר לפרסיז'ן או רגיש יותר לריקול, וזה מה שיכול לפתור לי את הבעיה שאולי אתה חושש ממנה. אבל בגרפים האלה אנחנו רק מציגים את המכניקה, את הדינמיקה שיש בין המאבק, בין הדוגמאות השליליות לבין הדוגמאות החיוביות. וכאן אני רוצה להגיע לבלנסים. אחר כך, זה שאני אצטרך לקבוע אולי את הסף, שממנו אני אחליט על לייבל מסוים, האם הוא חיובי או שלילי באינפירנס, זה כבר סיפור אחר. אני באמת אצטרך כנראה לקבוע סף גבוה יותר עבור ה-ASL מאשר בקרוס אנטרופי. אפשר שאלה קטנה? כן, סליחה, אפשר להציע עוד אינטואיציה, אימנואל? בכיף. כן, כלומר, אני אומר, כאילו, DR, לא יודע, אין פה איזה שם, אבל תחשוב שהייתי אומר שהרשת מוציאה רק נגטיב כל הזמן. מגיעה דוגמה, היא אומרת שאין בה קלאסים בכלל. היית אומר שזה רשת שמזהה נגטיב ב-100%, נכון? היא, בחיים שמגיעה נגטיב היא לא מפספסת. אבל האם זה רשת טובה? ודאי שלא. כלומר, המטרה של רשת היא לא רק לזהות נגטיב שבאים נגטיב, המטרה שלה היא בעצם לעשות את ההפרדה הזאת. כלומר, כלומר, זה לא חוכמה להגיד רק, כיוון שיש לי probability גבוה עבור הנגטיב, או confidence גבוה עבור הנגטיב, אז כאילו הרשת טובה עבור הנגטיב, זה לא ראייה מדויקת. הרשת חייבת ללמוד בעצם את המשטח הפרדה בין נגטיב לבין פוזיטיב. והקרוס אנטרופי, על אף שהוא בקונפידנס גבוה לנגטיב, הוא לא למד טוב את הבעיה בכלל, ואחר כך שממש מסתכלים על ביצועים, מה שאתה רוצה, F1 score, MAP score, כל משהו שמאזן בין בעצם recall ל-precision, בעצם רואים שהוא לחלוטין לא, אין לו ביצועים טובים. אז רק לזהות נגטיב, שמגיע נגטיב, זה
זה לא מספיק, זה פשוט חצי מהמשימה, ולא כל המשימה. תודה. הייתה עוד שאלה? כן, רגע, לגבי ה-ASL, זה נראה שם שה-probability הוא די מגיע עד 0.9, וזה נראה בגלל שזה המרג'ין שהוספת שם. יש אפשרות, אם נוסיף את זה פשוט בפרדקציה לכל ה-probabilities, זה הגיוני, או שיש דרך אפשרות לבטל את ההשפעה של ה-M על ה-confidence בעצם של, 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 של המודל? הייתי כן רוצה שהוא יגיד אחד בשלב, על דוגמאות מסוימות. אני לא בהכרח רוצה להגיע לאחד, לא. ברור שהשאיפה הייתה, החזון זה להגיע לאחד גם במקרה של הדוגמאות החיוביות וגם במקרה של הדוגמאות השליליות, אבל זה לא איזשהו משהו שהוא מחויב במציאות. אני יכול לקבל ביצועים טובים גם בלי להגיע לאחד. ופרמטר המרג'ין שהזכרת הוא יותר קשור לדוגמאות השליליות. וכן, אתה צודק שהוא קשור יותר עד איפה אני יכול להגיע עם הגרף הכתום, אני לא יודע אם זה לזה התכוונת. אבל כן. בגדול, כמו שגם טל הזכיר לפני זה, זה שאני אגיע עם הגרף הכתום לאחד, זה לא יפתור לי את הבעיה. לא, ברור, אבל זה כן אחרי זה בתור פרודקט להסביר שמודל probabilities ודברים כאלה, שאחרי זה אנשים צריכים להבין, זה יותר קל להגיד מודל אמר ב-99% לבין מודל אמר ב-80%, והכוח אומר לך, תאמן שוב, כי אני רוצה שזה יגיע ל-99% לדוגמה כזאת. כן, אז מה שאתה... כן, הייתי רוצה, כי בסופו דבר אנחנו נותנים לזה אנשה של probability. אז מה שאתה רואה פה הוא קודם כל באמת probability, אנחנו לא מציגים פה את התוצאות של ה-validation. אני לא יודע אם אני ירדתי לסוף דעתך, אבל אנחנו לא מציגים פה את התוצאות של ה-accuracy או משהו בסגנון הזה, זה ממש ה-probability של הרשת. אנחנו דרך הגרפים האלה מעוניינים להבין את המכניקה ואת הדינמיקה שהרשת עוברת עם שתי סוגי הדוגמאות, הדוגמאות השליליות ודוגמאות החיוביות. פה אין לי שום דרישה להגיע לאחד. אחד זה לא משמעותו PD של 100% עבור validation set. אוקיי, בסדר. סבבה. אוקיי, אז בהתבסס על כל האנליזה של הפרוביליטי שהרגע תיארנו, ובהתבסס על הרעיון שאנחנו בעצם מעוניינים לשלוט על הפער הזה בין ההסתברות השלילית הממוצעת להסתברות החיובית הממוצעת, אז אנחנו פיתחנו איזושהי גישה שנקראת אדפטיב אסימטרי, שבה באמצעותה אנחנו נרצה, נוכל, אנחנו נרצה להקל עלינו את תהליך מציאת הפרמטרים, ספציפית, גם פרמטר הפוקוסינג וגם פרמטרי המרג'ין ופרמטרים אחרים. אני אזכיר פה ואציג פה דוגמה לנוסחה אדפטיבית עבור פרמטר פוקוסינג, אבל אפשר להרחיב את זה גם לשאר הפרמטרים. אז בעצם בגישה הזאת אנחנו קובעים את פרמטר הפוקוסינג החיובי להיות 0, ואנחנו מעדכנים את פרמטר הפוקוסינג השלילי באמצעות הנוסחה האדפטיבית שאתם רואים כאן לפניכם. בעצם הפונקציית האובג'קטיב שלנו היא בעצם למזער את הפער בין ההסתברות החיובית הממוצעת להסתברות השלילית הממוצעת. אוקיי, אז לאורך תהליך האימון אנחנו נוצא בכל איטרציה ואיטרציה לעקוב אחרי שני הערכים האלה, ובאמצעות הפער ביניהם, להגדיל או להקטין את הפרמטר, את פרמטר הפוקוסים שלנו. כן? אז אם אנחנו נראה דוגמה, במקרה של פוקלוס, כמו שראינו לפני זה, אז יש פער משמעותי שבין ההסתברות הממוצעת של הדוגמאות השליליות להסתברות הממוצעת של הדוגמאות החיוביות, ובאמצעות האדפטיב אסימטרי עם ה-ASL, אז אנחנו יכולים לראות שאנחנו מעלימים את הפער הזה בצורה אדפטיבית לאורך האימון. כן? אז בצורה כזאת, שוב, אנחנו קובעים את פרמטר הפוקוסינג החיובי להיות 0, ואנחנו מעדכנים את פרמטר הגמא לאורך האימון בצורה אדפטיבית. וזה גם כמובן מתורגם לשיפור בביצועים סופיים, בביצועים של ה-validation. אבל בפועל ראינו שלהגדיל את הגאפ, דווקא בכיוון, להגדיל את הפער בין ההסתברויות, דווקא בכיוון של הדוגמאות החיוביות, עזר לקבל שיפור משמעותי נוסף בביצועים. כן, צורך העניין אנחנו הכנסנו לתוך פונקציית המטרה שלנו גם את הפרמטר דלטה פי טארגט, שהוא מסמן לנו בעצם את גובה, את הפער שאליו אנחנו רוצים להגיע בין ההסתברות הממוצעת של הדוגמאות החיוביות להסתברות הממוצעת השלילית, כן? כלומר, אנחנו נרצה להגיע למצב שבו ההסתברות החיובית הממוצעת תהיה דווקא גדולה יותר
מההסתברות הממוצעת של הדוגמאות השליליות, בפער של דלתא פי טארגט, דוגמה 0.1 או 0.2, או דברים מהסוג הזה, אנחנו ראינו להשתמש עם איזשהו דלתא פי טארגט של 0.1 או 0.2 יכול לשפר משמעותית את הביצועים. מה שבעצם אומר שאנחנו מבקשים מהרשת שתתמקד עוד יותר בדוגמאות החיוביות, שתדרוש מהדוגמאות החיוביות להגיע לרמה גבוהה יותר של confidence בהשוואה לדוגמאות השליליות. אוקיי, אז שאלות עד לפני שאני מתחיל את החלק של התוצאות? רגע, יש לי שאלה, אוקיי, לגבי מה שהצגת כאן. אתה בעצם עכשיו מציג משהו נוסף, נכון? כאילו בעצם ביטלת את הגמא פלוס, אין פוקל בדוגמאות החיוביות? נכון. נכון? והפוקל בדוגמאות השליליות הוא לפי מה שאתה הראית כאן, ומה קרה ל-M? M עדיין במשחק פה? אז כן, אז מה שאנחנו בחרנו את ה-M להיות איזשהו מספר קטן, 0.01 אם אני לא טועה, ואנחנו המשכנו עם הגמא בצורה שבה אנחנו תיארנו, אבל אפשר כמובן, אנחנו מזכירים את זה גם במאמר, שאפשר לעשות פה הרבה יותר, אפשר גם את הפרמטר M להתקן באותה צורה, אפשר גם לקבוע את הפרמטר גמא, את הפוקוסינג הפרמטר השלילי, שהוא יהיה פר לייבל, כלומר כל לייבל יקבל את הפוקוסינג פרמטר שלו, ואנחנו נוכל פשוט לדרוש בסופו של דבר שהפער בין ההסתברויות ייעלם או שיהיה קצת יותר גבוה לכיוון ההסתברות החיובית, וככה אנחנו בעצם תופרים הרבה מאוד פרמטרים ביחד. למה גם הפלוס כאן הוא אפס? מה הערך בזה? למה לא להשאיר אותו על משהו? אז הרעיון הוא שבעצם אנחנו, חשוב לנו מאוד לשמור על הגרדיאנטים של הדוגמאות החיוביות בחיים ברמה גבוהה לאורך תהליך האימון. ככה היינו כמובן יכולים להתחיל את האימון עם גמא פלוס שווה לאחד. עשינו אבלשן סטאדי מאוד מפורט, אפשר לפגוש אותו במאמר, וראינו שעם גמא פלוס שווה לאפס, אנחנו מקבלים את הביצועים הכי טובים. אז זה היה אך הגיוני ונוח להשתמש באדפטיב אסימטרי עם פוקוסינג פרמטר חיובי שהוא שווה לאפס. אוקיי, מעניין, תודה. סבבה. אוקיי, אז קצת נראה תוצאות. נתחיל בדטסט של קוקו, הוא דטסט מאוד מקובל ומפורסם כדי לבחון ביצועים של אלגוריתמים על מולטי-לבל קלסיפיקיישן. הדטסט מכיל כ-80 אלף דוגמאות אימון, 40 אלף דוגמאות מבחן, סך הכל 80 לייבלים. בטבלה בצד שמאל אתם יכולים לראות שהוא סוג של אבליישן סטאדי בין פונקציות לוס שונות. במקרה של קרוס אנטרופי אנחנו מקבלים מאפ של 82%, כשאנחנו משתמשים בפוקלוס אנחנו יכולים לשפר את הביצועים ל-85.1, שזה שיפור משמעותי. במידה ואנחנו מפעילים את ה-ASL רק עם האסימטריק פוקוסינג, או רק עם הפרוביליטי שיפט, אנחנו יכולים לקבל מאפ שהוא 86.3, שזה שהוא שיפור משמעותי בהשוואה לפוקלוס, אבל כשאנחנו מקמבנים את שני הגישות האלה יחד, גם אסימטריק פוקוסינג וגם פרוביליטי שיפט, אנחנו יכולים לקבל את הביצועים הגבוהים ביותר של 86.6 מאפ. רק בסוגריים, מאפ זה mean average precision, שזה בעצם מטריקה מאוד מפורסמת, מקובלת בהשוואה של אלגוריתמים עבור מולטי-לבל קלסיפיקיישן, זאת מטריקה שלא תלויה בשפים, אז מאוד נוח להשתמש בה, ובאמת היא המטריקה המרכזית שמשתמשים בה כדי להשוות ביצועים של אלגוריתמים עבור מולטי-לבל קלסיפיקיישן, object detection וכן הלאה. אז הערך שקיבלנו, התוצאה 86.6, היא גם משפרת ביחס לסטייט אוף דה ארט האחרון, שהיה 83.8, ואנחנו מציגים גם שיפור ביחס לכל המטריקות האחרות שמקובל להשתמש בהן כשמשווים ביצועים. דבר מעניין נוסף זה שבעוד כל הארכיטקטורות שאתם רואים כאן בטבלה למעלה, הן מבוססות על ארכיטקטורה כבדה כמו הרזנט 101, אנחנו אימנו מודל קל הרבה יותר שמותאם ל-CPU ולמובייל, נקרא מובייל-נט V3 למי שמכיר, באימון שמבוסס על ה-ASL אנחנו מקבלים מאפ של 83.5, שזה מאוד קרוב ל-State of the Art האחרון של 83.8, רק שהוא באמת מבוסס על רזנט 101, וב-ASL אנחנו התבססנו למובייל-נט V3 במקרה הזה, מה שבעצם מראה ש... באמצעות ה-ASL אפשר להגיע לביצועים גבוהים במולטי-לבל קלסיפיקיישן גם ב-edge device, גם במובייל, ב-CPU ובחומרות מוגבלות, מה שנקרא.
אנחנו הצגנו תוצאות גם עבור דאטה סטים אחרים, פסקל ווק, אנחנו גם קיבלנו איזשהי שיפור צנוע מ-95 ל-95.8, במקרה של נוסווי קיבלנו שיפור ביחס לסט אוף דאטה האחרון של בערך 3%. בנוסף, אנחנו אימנו עם ה-ASL גם את הדאטה סט שנקרא Open Images, דאטה סט מאוד גדול, הוא מכיל בסך הכל שלו 9 מיליון תמונות, כש-6 מיליון מתוכם תמונות, הם תמונות עם לייבלים שעברו וריפיקציה על ידי בן אנוש, לפחות בצורה חלקית, אבל זה בעצם הסאבסט שבדרך כלל משתמשים בו, 6 מיליון תמונות עם 9,600 לייבלים שונים, כך שיש לנו פה באמת בעיית אימבלנס מאוד מאוד גבוהה, ואנחנו יכולים לראות שבהשוואה בין הפוקלוס ל-ISL, אז יש פה איזשהו שיפור, גם שיפור משמעותי של בערך 1.3. אתם יכולים להיכנס לאתר Papers with Code, שם למצוא את הקוד שלנו והמאמר, ולראות שהגענו ל-State of the Art בשלושת הדאטה סטים של קוקו, נוסווייד ופסקל ווק. הצגנו גם את התוצאות עם ה-ISL עבור שני בעיות אחרות בקומפיוטר ויז'ן, הראשון זה Fine Grain Single Level Classification, שם השתמשנו ב-Herbarium Dataset 2020, גם פה השווינו בין הפוקלוס ל-ISL, גם פה אנחנו רואים שיפור לא רע, בין 76.1 ל-77.6, במקרה של Object Detection גם קיבלנו איזשהו שיפור בהשוואה לפוקלוס, מ-40 ל-44.4. מבחינת האדפטיב אסימטרי, אז כשהשתמשנו בגישה הראשונה, ה-non-biased, מה שנקרא, אז המאפ שקיבלנו הוא 85.8, כשאנחנו הוספנו את אותו דלטה פי טארגט, אם אתם זוכרים, את אותו פער בפונקציית המטרה שלנו, כדי להעדיף יותר את ההסתברויות החיוביות, אז יכלנו לשדרג את התוצאה ל-86.5, זה מאוד קרוב לגישה, לתוצאות שקיבלנו עבור ה-ISL עם ה-fixed parameters. שזה מושך גם, שוב, כדי שנוכל להפוך את תהליך הקביעה של הפרמטרים בצורה יותר אוטומטית או נוחה. אז כמשימה, כשהוא סיכום ומסקנה, אני רק ארצה שוב פעם להדגיש את הרעיון שבו בהשוואה לשיטות קודמות שבאמת התבססו על פתרונות מאוד מסובכים, כאן אנחנו בעצם דגלנו בפשטות, הארכיטקטורה מבוססת על רשת בסיסית שמסתיימת בוקטור של פרדיקציות. ראינו שבאמצעות תכנון של הלוס, שנותן מענה בעצם לשתי בעיות מאוד נפוצות במלטי-לייבל, גם בעיית חוסר האיזון הגדולה שיש לנו בין הדוגמאות החיוביות לשליליות, וגם הבעיה שהזכרנו של מיס-לייבלינג בדאטה, אנחנו יכולים לקבל תוצאות טובות, עבור מלטי-לבל קלסיפיקשן, ושוב אפשר למצוא את המאמר והקוד באינטרנט. אם יש שאלות, מוזמנים לשאול. קודם כל, אני חושב שזו עבודה מגניבה ממש. תודה. אני רואה את זה לגמרי ישים לכל אימון, כן? גם קלסיפיקשן, לא דווקא דיטקשן. תקן אותי אם אני טועה. לגמרי. כל מה שהצגנו עכשיו זה עבור קלסיפיקציה, מה שנקרא מלטי-לבל קלסיפיקשן. פה אנחנו לא הצגנו דטקשן, גם, יש שיפור גם באובג'ט דטקשן, אבל בוודאי גם בבעיות של קלסיפיקציה. דבר שני, שאלה שנייה, משהו שתפס לי את העין, ואני תוהה אם אתה רואה את הקשר כמוני בין ה-probability shift ל-soft labels. Soft labels זה רעיון מאוד ותיק, של אינטון אני חושב, משתמשו בזה באינספשן V3, אני חושב, פעם ראשונה, אתה יודע על מה מדובר? אתה מדבר על מה אמרת? Soft Labels? Soft Labels, זה בעצם במקום שהלייבל יהיה 0 או 1, הלייבל יהיה נגיד 0.2 ו-0.8, ואם יש כמה... לייבל סמוטינג. לייבל סמוטינג, מה שנקרא? לייבל סמוזינג, כן, אז האמת שיש לזה קשר מעניין, כן, אפשר למצוא באמת את הקשר בין השניים. כאילו בעצם עשית בעצם משהו רק כמו רק חצי אחד מזה. העלית את ההסתברויות של הלייבלים השליליים, אבל לא הורדת את ההסתברויות של הלייבלים החיוביים. נכון. פה זה בצורה של חיסור, ובלייבל סמוטינג זה בצורה של מכפלה. אוקיי, מעניין. תודה, בכל מקרה. בבקשה. שאלה. שאלות? כן. כן. מה בעצם מונע מזה לעבוד גם במקרה של single label classification?
תראה, בסינגל לבל קלסיפיקיישן הבעיה היא במהותה אחרת, מכיוון שיש לך, נניח, באימג'נט 1,000 לייבלים, ואתה מעוניין עבור כל תמונה להגיד מה לייבל שהכי מתאים לתמונה הזאת. אז מטבע הדברים, אתה מפעיל איזשהו סופטמקס במוצא הרשת, כדי שהיא תכריח אותך לתת את הדוגמה שהכי הכי מסתדרת. סליחה, את הלייבל שהכי מתאים לתמונה. כלומר, אתה לוקח את הלייבל עם ההסתברות המקסימלית. בעוד שכאן כל לייבל הוא ממש בעיה נפרדת מהלייבלים האחרים. כל לייבל הוא binary cross entropy, הוא בעיית קלסיפיקציה בינארית בפני עצמה. ולכן מה שמתאים כאן לא יתאים, לפחות לא בצורה ישירה, לבעיה של single label classification. אוקיי, תודה. יש לי עוד שאלה, יכול להיות שענית את זה עכשיו, אבל בהתחלה השוויתי על קרוס אנטרופי. השוויתי על עוד לוסים, נגיד NLA לוס? לא. השווינו בקרוס אנטרופי, פוקל לוס, וה-ISL, שיחקנו גם, שוב, כל מיני וריאנטים רבים של לוסים, אבל לא מה שהזכרת. אוקיי. אולי שווה סתם שיספור בדיקה, כי הוא גם יודע להתמודד עם בלנס. אוקיי. אבל כל הכבוד. תודה רבה. עוד שאלות? סבבה, אז אנחנו בכל מקרה צריכים לסיים. אז תודה רבה לכולם על ההקשבה, ושיהיה סוף שבוע נעים. תודה רבה. תודה רבה. ביי ביי. תודה רבה, ביי ביי. תודה, ביי. ביי ביי.